ושלום לכולם ושבוע טוב ובריא, קודם כל לברכת החלמה בסייעתא דשמיא לחולי הקורונה וברכת אי התאבקות לנשאים ולמי שמסביבם, בעצם לכולנו שנמצאים בימים האלה במעצר בית כפוי, כנראה שאין מנוס ממנו. באמת ימים קשים, אנחנו בשני משברים, משבר חוקתי מידי אדם ומשבר קורונה מידי שמיים. המשבר הזה של הקורונה זה משהו דמוי ימי הביניים שנחת עלינו, ושלמרבה המזל בניגוד לימי הביניים יש יכולת לא מבוטלת להיאבק בו, אני מקווה שגם נצליח. אבל המשבר החוקתי הוא מעשה ידי אדם והוא מטריד מאוד, כמעט מטריף ולא נחוץ. הוא מצטרף למגמות מדהיגות שכבר היו של ניסיונות כרסום במערכת המשפט, שברוך השם בגדול לא הצליחו, אני מקווה שגם לא יצליחו. מערכת המשפט, קודם כל בתי המשפט, בית המשפט העליון, אבל גם היועץ המשפטי ופרקליטות. כל הגורמים האלה הם גורמים הכרחיים בדמוקרטיה. בית המשפט, הרשות השופטת היא אחת משלוש הרשויות, וגם היא עלולה לשגות, וכולנו עלולים לשגות, אבל הכרסום בה הוא מכה לחוסן, לדמוקרטיה. ועכשיו יש הכנסת. אז אחרי שכתבנו מדי פעם בפסיקה שהכנסת לא תמיד מכבדת את עצמה והממשלה לא מכבדת אותה, מה שקורה באחרונה, למרבה הצער, גם מוכיח את זה וגם מדאיג. יש איזה ביטוי שכשהתותחים רועמים, המוזות שותקות, אבל אני לא חושב שהממשל והדמוקרטיה שוקטים כשהחיידקים או כשהווירוסים רועמים. ולא רק שעברנו שלוש מערכות בחירות שהן חלק גדול היו מיותרות, לא חושב שיש מישהו שחושב אחרת, אלא גם כשכבר קמה כנסת היא איננה מופעלת. אני מכבד את יושב ראש הכנסת, הייתי אפילו מעורב באופן אישי במאמצים לשחרורו מברית המועצות של פעם בשנות ה-80 כמזכיר הממשלה, ואני מכבד אותו כאמור, אבל הכנסת מוכרחה להתחיל לפעול. גם בית המשפט בעצם אמר את זה בסוף השבוע. הדוגמה של השב"כ היא רק דוגמה, כלומר שמפעילים את השב"כ בנושא רגיש מבחינת הפרטיות דרך תקנות שעת חירום ולא דרך המלך הפרלמנטרי, ואפשר היה לעשות את זה, אפשר היה יום קודם, גם אפשר להעיר בלילה, לקבוע היום בכל הטכניקות וידאו קונפרנס וידאות וידאו בלילה, ושהוועדה תדון בזה. זה לא קרה, ואנחנו כבר לא שם, אבל ובסוף הלכו לתקנות שעת חירום. אני מכבד מאוד את היועץ המשפטי ואת אנשיו, לכן אני מאמין שהם פעלו בתום לב וכל העניין, אבל התוצאה היא שבאמת הלכו לתקנות שעת חירום. לגבי הנושא לגופו, אני לא אביע דעה, מפני שאני חושב אני מאמין שכל המערכת שהביטה בזה ועסקה בזה, עושה את מלאכתה בתום לב. נראה מה ייגמר בסוף בית המשפט, אבל מה שלא יהיה, כנסת מוכרחה להתחיל לפעול. זה לא דבר שכאילו איזה לוקסוס, איזה מותרות, זה דבר אמיתי, זה דבר שנוגע לחיינו כדמוקרטיה, כמדינה יהודית.